חבר הכנסת גדי יברקן, הסתיימה זכות הדיבור שלך. זהו. חבר הכנסת יברקן, טוב. משרד הבריאות מגן. תודה. אני, חבר הכנסת יברקן, קריאה ראשונה לסדר, כפי שאתה יודע, זה די נדיר כאן בוועדה, קריאה ראשונה לסדר. יש דבר אחד להביע עמדה, ויש דבר שני לשבש דיון של הוועדה. חבר הכנסת יברקן, קראתי לך קריאה ראשונה. חבר הכנסת, טוב. אני ממשיך. אני ממשיך הלאה. חבר הכנסת יברקן, חבר הכנסת יברקן, הסתיימה זכות הדיבור שלך. אתם מנהלים מדינה באוויר? הסתיימה זכות הדיבור. חבר הכנסת יברקן, קריאה לסדר פעם שנייה. הסתיימה זכות הדיבור שלך. אתה לא תשבש את דיוני הוועדה. אני לא דיוני הוועדה. טוב, זה לא אתה קובע. אנחנו ממשיכים. אני מבקש, אני, חבר הכנסת יברקן, חבר הכנסת יברקן, סיימת את זכות הדיבור. חבר הכנסת יברקן, סיימת את זכות הדיבור שלך. זהו, הסתיימה. אתה לא יכול לסיים את זכות הדיבור. אתה רוצה, אני אפסיק כשאני ארצה. לא אתה כשתגיד לי, תשתוק. אני ממליץ לך לגשת לקרוא את תקנון הכנסת. חבר הכנסת יברקן, סיימת. תודה. אנחנו עכשיו ממשיכים. טוב, אנחנו ממשיכים. תעשו כמו אוסטריה, זה מה שאתם רוצים לעשות. חבר הכנסת יברקן, חבר הכנסת טוב, סליחה, מה גדי, איזה הסברה, חבר הכנסת יברקן, אנחנו מדינת היהודים, חבר הכנסת יברקן, קריאה לסדר פעם שלישית, זה מהאולם, אביר תסיים עכשיו, זה לא לעניין, אתה חי במדינת היהודים, תצא מהחדר, תפסיקו עם הדבר הזה, סגן השר, סליחה, תסיים את הדיאלוג, תצא מהחדר, אמרת את המילים מחנות ריכוז, תצא מהחדר, תצא מהחדר. סיימת את ההשתתפות שלך בדיון. סיימת את ההשתתפות שלך בדיון. השימוש שלך בצמד המילים הזה הוא דבר בזוי ונלח. תצא מהוועדה. תצא מחדר הוועדה. מיד. מיד תצא מחדר הוועדה.